ואם אתם שמים לב, וזה אולי אחד המסמכים הגדולים ביותר, שמצוין כאן התאריך, ובכל עיירה ועיירה, כמה ילדים יהודים נרצחו, כמה ילדות, כמה גברים, כמה נשים. אני כבר שנים מתמודד עם הסוגיה הזאת, איך נעשים דברים כאלה, איך מישהו יכול לשמוח ולברר כמה ילדים וילדות נהרגו. היהדות ליטא הושמדה 96% ממנה, וגם היה אופייני בכל ארצות הבלטיות, שבמידת ואזה, שהתחילו לדון בפתרון הסופי על מפקדי האנדרס קומנד, כבר דיווחו שם של ליטון, לטוויה ואסטוניה, יודנרייט, אין כבר יהודים. אני זוכר שגרמנים נכנסו לתוך קובנה, וכפי שראינו בתמונות, המראה המשפחה שלי ממראה שני, הייתי ילד קטן, בלונדיני, הסתובבתי ברחוב.